דצמבר 93, נוסעת לי לאיתי, ופתאום נכנסה לי דבורה על הרכב. עכשיו, רציתי לעצור בצד, אבל לא יכולתי, משום שהרחיבו את הכביש לשוליים, היו מכלי הפלסטיק שמונעים את הצירה, וזה הדבר האחרון שאני זוכרת. ואני מניחה שנחצתי או שיקצרתי, וסטיתי לנתיב נגדי, ונכנסתי משאית השפעה. אני זוכרת שהתעוררתי ברכב, הכל היה אפל. הרגשתי כאילו העברים שלי מרחפים. אין לי דרך אחרת לתאר זה במדויק, אבל אז אמרתי עצמי, אני משותקת. טוב, עכשיו אני יכולה לעשות שינוי חיובי בחיים שלי. נעמדתי למקפצה, עמדה מאחורי עם מישהי מבוגרת, שאלה אותי, מה השעה? הסתכלתי על השעון שלי ואמרתי לה, 5:04. הסתובבתי וקפצתי ראש. הרגשתי חוותה עצומה, זאת אומרת, הרגשתי שאני פשוט מתפרק לי הראש לרסיסים, כמו שאומרים. זה לא היה ממש כיף, ממש. ופתאום הרגשתי שאני שוכב במים ואני לא יכול לזוז. התחלתי לעשות חשבון מאוד מאוד רציני, אני והוא. הבנתי שקרה לי משהו מאוד מאוד רציני. אני נפצעתי בפעילות ספורטיבית של מצנחי רחיפה ב-1993. שברתי את הצוואר בחוליה מספר 4, ומאז אני משותק מהכתפיים ומטה. ועם זה צריך להסתדר. ומאוד עניין אותי איך אפשר לשפר את איכות החיים של אנשים עם טכנולוגיה. הקטע הפרקטי של איך טכנולוגיה עושה שיהיה יותר קל לעשות, איך לבחור נכון, איך לא לבזבז כסף, איך לעשות יותר דברים, כי אני מאמינה שטכנולוגיה יכולה לעזור לכולם. וזה מה שמלבט עושה בעצם כל הזמן. על מלבט שמעתי בפעם הראשונה, לקראת שלהי האשפוז שלי בתל השומר. הרבה הפלא שרצו לשחרר אותי אחרי 9 חודשים מהשיקום. אמרתי, סטופ, אני לא יוצא מפה, אני נשאר פה. זה הבית שלי. בתקופה הזאת של 9 חודשים האלה גם הכרתי את מלבט. לקראת השחרור, האחיות נתנו לי רשימה של ציוד שאני צריכה להשיג, ושלחו אותי למלבט, לשושי ממלבט, כדי לקבל מידע היכן ניתן להשיג אותו. לי לא היה מושג ממיני ומשמאלי, לאן אני מגיע, במה מדובר, מה הקשר בין הציוד הזה לחיי. והייתי מסתכל, וכל הזמן מסתכל על האביזרים שיש שם. איזה גדג'טים, אני בטוח ימצא איזה משהו שאני יכול להשתמש בו. מאז למעשה, מלבט ואני קשורות יחדיו עד היום קשר הדוק, שמתהדק יותר ויותר בשנים האחרונות. מלבט הוקמה בשנת 81 על ידי רופא, פרופסור רוזין, זיכרונו לברכה, ומהנדס דני ברק, ייבדל לחיים. Thank you.
בוחר בן מלבט, לי קוראים עופר. אני רוצה להתחיל קודם כל עם... עם מישהו, עםכם, מי מתנדב? בוא רגע. איך קוראים לך? איתי. איתי? איתי, שקף פה על השולחן. ככה, ראש כפה מעלה. אוקיי, אני מכניס אתכם טיפה לעולם הזה שלי. לפני 21 שנה אני קפצתי לבריכת שחייה. כתוצאה מזה שברתי את המפרקת. הייתי תקופה של 9 חודשים בבית חולים, מתוכם 3.5 חודשים הראשונים הייתי במצב הזה כמו שאתה שכבת. ואחד הדברים ששיגעו אותי בהתחלה זה הקטע הזה, אם מישהו נכנס לחדר או מישהו אומר, אלן עופר, שלום, מה שלומך? לא ידעתי מי זה. אז ביקשתי שיבנו עבורי איזה אביזר עזר. אביזר עזר שמצאו לנכון, אבא שלי מצא לעשות, הוא שם לי מראה. חיבר אותה מעל המיטה שלי בזווית מסוימת, ואז כל מי שנכנס לחדר יכולתי לראות. אני רוצה שתנסו לחשוב על איזה פתרון טכנולוגי, לא חפשים משהו מזהיר, פתרון טכנולוגי שיכול לעזור לו כדי לראות, למשל, אותך, איך קוראים לך? בחור פה את המים. אז קודם, אני ראיתי שחלק מכם אמרו את זה עם סקוטש, ואז בעצם יכול להשתמש, יצא ציר שאפשר למזוג בצורה הנוזלים. במסגרת הפרויקט, אחד הדברים החשובים ביותר זה בעצם לייצר מוצר עבור אדם ספציפי. מוצר שלא נועד לאדם ספציפי, אלא סתם החלטנו לעשות מוצר, נראה לנו זה יתאים לאדם עם מגבלה כזאת וכזאת. מוצר כזה לא יתקבל אצלנו בתחרות. צריך לייצר אותו עבור מישהו ספציפי, שישבתם איתו לפחות כמה פעמים, ראיינתם אותו, אתם יודעים מה המגבלה שלו, מה הנכות שלו. אביזר אמור להיות אביזר שישמר לאורך זמן, שלא יסכן את הבן אדם. אביזר צריך להיות אסתטי, לא יקר מדי. זה הדברים הכי חשובים שיש. מתנדבים שלנו שהם אנשים מופלאים מכל מיני תחומים טכנולוגיים שמתרכזים אצלנו ובונים בשביל כל מי שצריך את הדבר הזה. לפני כ4 שנים יצאתי לפנסיה, עבדתי בפיתוח מערכות במפעלים, אבנים, מצאו את מלבד. קח את הטלפון, תתקשר. מאותו יום שבאתי עד היום, כ4 שנים, אני קל. כעובד אלעל לשעבר ומנהל ביקורת איכות בשטח תעופה, רכשתי הרבה ניסיון וקניתי כלים, ובבית יש לי ממד. בממד הזה משמש לי כעין בית מלאכה. כל הנושא הזה של התנדבות סוכם, אני חושב שבמשפט מפתח על ידי אחד המתנדבים כאן, שאמר שהבעיה שלהם, הכוונה לאותם מטופלים, היא האתגר שלנו. פתרון הבעיה זה הסיפוק שלנו. וזה, אני חושב, ממצא את המסר של כל הנושא הזה של מלבט והמתנדבים טכניים. מגיעים אלינו אנשים מכל הגילאים ומכל סוגי הנסיבות. אמנון ואני, אני חושבת שנפגשנו פעם ראשונה בנוגע למכחולים או למתקני הספרים. מתקני הספרים היו הבעיה, נכון? לי הייתה בעיה אומנותית לחיי. אני תולעת ספרים. כאשר אני קוראת ספר, אני רוצה שידיי תהיינה משוחררות. ולפיכך אני הייתי זקוקה לאביזר שיחזיק את הספר במקומו, כך שהוא לא יזוז, אבל שיאפשר לי להעביר דפים, בהתחשב בכך שלספרים יש אורך שונה, רוחב שונה, אובי שונה מלכתחילה, וכאשר מדפדפים, האובי של הספר גם הוא משתנה. ביקשתי לראות ספרים. כן. כן, כן, נכון לראות. הסברתי את הבעיה שהדף חוזר בעצמו וזה מקשה עלייך. כן. אמרתי לך, בסדר, נחשוב משהו ועשינו. הרבה תלוי בעין המתבונן, זאת אומרת, תלוי הרבה גם בי איך מסתכלים עליי. אם בהתחלה, בתחילת דרכי, הייתי שם לב שהרבה מאוד אנשים מסתכלים עליי, שאני הולך ברחוב, שאני עולה לאוטו, מה שאני לא עושה, אנשים מסתכלים עליי, רואים אותי. את
היום אני לא רואה. זה לא שלא פחות מסתכלים עליי. אני עצמי לא רואה. אני יורד עם הילדה לגינה, ואני נוסע עם האוטו, חוזר, נוסע לחנויות, יושב בבית קפה, מכירים אותי כך שאני לא משהו חריג. טוב, זה מתקן לשתייה. אני שותה עם השפתיים, לא עם קש, ולא צריך לתת לי. בצורה הזאת אני יכול לשתות. עד הסוף לא נופל לטיפה. המתקן אסתטי, נקי, הטעם תמיד נשאר אותו דבר. זה יונה, כן. ג'ובי, אופן דה דור, טיילים, קומה 6. מה נשמע, יונה? היי, קרו, יופי. אני שמח לשמוע אותך ולראות אותך. כן, הרבה זמן לא התראינו. לי קוראים יונה, אני מנלבט, תל השומר. אנחנו משתפים פעולה, קובי ממליץ מה לעשות ואני עוזר לו. וביחד אנחנו משלימים הרבה מוצרים. כן, ואחד הדברים זה באמת המתקן לסנדוויץ' שהתחיל ממחזיק מפיות, ויונה לקח את זה על עצמו ושיפר את הלשונית. ובזכות הלשונית הזו אני יכול לאכול דברים יותר ארוכים, לאכול פיתה. כתוצאה מהניסיון של קובי, אני הופניתי לבית ספר לחינוך מיוחד בצהלה, ושם התאמתי את המתקן הזה לילד נכה, שיש לו מגבלות בתנועת היד. אז את אותו מתקן הצמדתי לו פה, ואז הילד יכול לאכול סנדוויצ'ים. אז הוא אומר לי, פעם הראשונה בחיים, ב-12 שנה, שהוא אוכל לבד. קובי, יש לך דרישת שלום משוש, ממלבט. אני בא עכשיו מתחרות שנקראת גם אני יכול. זה פרויקט של משרד החינוך בכדי לתת לילדים להגיע למגע עם אנשים עם מגבלויות ולהמציא להם כל מיני רעיונות. היו שם רעיונות פנטסטיים ואנחנו אנשי מלבט בחבר השופטים. אז היו הרבה מתקנים שאנחנו נעזרנו בפידבק שאנחנו מקבלים ממך. והילדים פיתחו את המוצרים האלה. וכדאי שאנחנו נבקר פעם ביחד שם ונראה את זה. מאחוז, אני כאן. אני בא. אני רואה איך הילדים עוברים ממצב של חוסר נוחות ומבוכה למצב של הנה אנחנו עובדים ביחד עם האנשים עצמם ולומדים על טכנולוגיה ועוזרים לאנשים. זו דוגמה של עבודה של ילדים. במקרה הזה זו הייתה גברת שאחד התחביבים שלה היו איך לעשות עוגות. היא לא הצליחה לרדד את הבצק לעובעים השונים. מה שהם עשו הוא מקסים. הם פשוט עשו פה איזושהי חריטה ויצרו מין טבעות כאלה, וברגע שאני מלבישה את זה על המערוך, אני מגיעה לגובה מסוים שנשאר לי כאן, וזה יהיה עובי הבצק שאני אעשה. זו דוגמה של פתרון. הגברת שהתקשרה הייתה עיוורת, ומאוד רצתה להדליק נרות שבת לבד, והתקשתה. וכמו שאתם רואים, הפתרון הוא כל כך פשוט שזה מדהים. פשוט חיברו טבעת למצית רגילה. ברגע שאנחנו יודעים שהנר נמצא פה באמצע, אנחנו שמים את הטבעת במקום, ממששים, לוקחים את היד הצידה ולוחצים על המצית. ואותה גברת, אחרי שסיימנו, אמרה, כל מה שרציתי היה להיות לבד עם הקדוש ברוך הוא בהדלקת נרות. אני מכיר את מלבט כבר הרבה שנים, השתמשתי בשירותים שלהם הרבה מאוד זמן, חלק מהזמן גם התנדבתי ועבדתי פה. לפני חודשיים שברתי יד, המצב שלי השתנה לגמרי, אני זקוק
גם לטכניקות חדשות וגם לאביזרים, וזה המקום לבוא אליו. So long now since I gave up my heart. I've kept it locked down. I don't want to get it hurt. So let me tell you now, I just want to be sure that you won't hurt me. Can you promise me that falling in love again ain't nothing I can do. אז זאת רחלה, אשתי. אנחנו כבר חיים ביחד כמעט 8 שנים. 8.5 שנים, וואו. אני חושבת שאם עופר לא היה בן אדם שהתמודד עם הנכות שלו כמו שהוא התמודד, לא היה מתאפשר לנו בכלל להכיר ולהיות מסוגלים לפתח קשר, כי אחד מהדברים שמשכו אותי באמת אל עופר זה העוצמה הפנימית. האופן המדהים שהוא התמודד עם משהו שהוא לא כזה פשוט. להיות אדם שמטפלים בו, להיות זקוק לבן אדם אחר שיסתובב סביבך, שאיזה מטפל שהגיע מאיזה מדינת עולם שלישית, בא ועוזר לך, או עוזר לך להתקלח. אתה לא רוצה להיות אף אחד אחר, אתה רוצה להיות עצמך עושה את הדברים. זאת אומרת, יכולים לקרוא שני דברים. או שהוא ייכנס לאיזשהו דיכאון מאוד עמוק, ושם זה ייגמר, או שהוא ימצא הרבה כוחות בפנים שהוא אפילו לא חלם שהם קיימים אצלו. וימנף את עצמו למעלה, ויגיע להרבה דברים, זה גם... מצאתי אצלו אוזן קשבת ויכולת הכלה שאצל אנשים שהולכים על שתיים, זאת אומרת, הם אמנם היו בריאים בגופם, אבל נפשם לא הייתה כזו מסוגלת להכיל ולפתח קשר אמיתי ועמוק. בגלל הנכות הפיזית, הקשר מתבסס על המון הקשבה ותקשורת, התקשורת חייבת להיות טובה, כי אי אפשר לפתור ריב ביאללה. בואו בדרך ניכנס למיטה, נפתור את הריב או חיבוק או... זה חייב להיות הרבה יותר יסודי והרבה יותר עם תקשורת בריאה וטובה. הרבה יותר ורבלי. אחד הדברים, למשל, שהכי היה קשה לי בכמה שנים האחרונות, זה הקטע שנועה נולדה. הייתי שם בלידה וראיתי את רחלה, ואני רוצה לעזור לה, ואני לא יכול. ואיך זה נגמר, אז פתאום מביאים אליי את התינוקת שלי ומביאים לי אותה לידיים. ואני באותו רגע פשוט בכיתי כמו תינוק. זה החוסר אונים הזה שלא יכולתי להחזיק את הילדה בידיים. כאילו, החזיקו לי אותה שאני אחבק אותה, אבל לא יכולתי להחזיק אותה. הילדה שלי מקבלת את המגבלה שלי בצורה הכי טבעית. היא מסתכלת עליי ואומרת, זה אבא שלי. כשהנכות היא בצד, הנכות לא יכולה כל היום להיות האישו בעניין. זאת אומרת, אם רוצים חיים בריאים ומאושרים, כל אחד לוקח לעצמו משהו מסוגל לעשות במגבלות שלו. אני חושב שהזוגיות הזאת תרמה לי בסך הכל ולפתוח את העיניים, לראות את העולם המציאותי. יש פטישיזם לברווזים. מאז שאחותי התאומה גילתה שהברווז הזה שהבאנו מהולנד דומה לי, או ליתר דיוק אני דומה לו. זאת אומרת, יש לי פרצוף של ברווז, וזה זה. מאז יש לנו מתקפה של ברווזים בבית, ולדעתי בחווה בחושך באמת מתרבים. להשאיר אותם לבד, אתה יודע, ברווזים. מתרבים כמו שפנים, או כמו ברווזים, אתה יודע. אני שייך לארגון ציירי הפה והרגל, שהם... שולחים גלויות, אגרות, לוחות שנה. זה ארגון שמקיים את עצמו. ואני חושב שזה נותן הרבה שמחה להרבה מאוד אנשים.
שאתם רואים למעשה זה רעיון של קובי שפותח אחרי זה לאנשים אחרים. בדרך כלל קובי נותן לנו את הרעיונות ואנחנו מפתחים את זה בהתאם לדרישות שלו. ואז המוצר משתפר מיום ליום כתוצאה מהניסיון שקובי צובר. אנחנו עוסקים כמובן בכל סוגי האזרחים, בגילאים שונים, ממגבלות שונות, לא משנה. לא משנה באיזה גיל האדם ומאיזה סיבה הוא הפך להיות נכה, או אם זה זמני או קבוע. מי שלא יכול לשלם מקבל הנחה או מקבל שירות ללא תשלום. אנחנו מאפשרים את זה עם עבודה עם הרבה מאוד גופים, ארגונים שעוזרים לנו, ואנחנו באמת מקיפים ככה את כל סוגי הנכויות, תמיד איך הטכנולוגיה יכולה לעזור להם. כל אדם יכול לפתור בעיה במידה והוא מפעיל את ההיגיון הפשוט שלו.